بقول لك تقرير، أرخكا تقرير، كواغيم، عشان أعبر لפה، אנחנו נמצאים בתוך הביתן, אני עובר ומצלם את האזור הזה של המפל. מלמעלה זאת הארץ המוצחת של ים המליאה טוב, ואחת לעוד רגות דרך את הגושה, כמה שקומות מדרגות? כן, אז בואו נראה את זה, שמירי פה על הציוד לנו Gracias.